לא בטחו בו. לא האמינו שהוא יגיע להופעות והפסיקו להזמין אותו להופעות. ולא הייתה עבודה. וגם כשהייתה עבודה, זוהר היה מבקש ממני, תסדר לי נגנים, ואני הייתי צריך לשלם להם. אבל הוא קיבל את המשכורת עוד לפני זה בצורת סם. ואני לא יכול לשלם לנגנים גרמים. פעם באים, פעמיים, אני לא יכול לממן יותר, וזהו. אז שהיו לי כבר בעיות אישיות. הפסקנו לעבוד ביחד, אמרתי לו רק, אני מוכן לבוא בחינם כשאני פנוי. תן לי אפשרות להרוויח גם עם אחרים.